הנה אנחנו רואים שהתוכנה נפתחת לנו בעצם. אנחנו שמים פה את האוכל, אפשר לראות את האוכל קטלני, ביצים. בעצם הוא מזהה לנו עכשיו עם המצלמה שיש לו פה ביצים, והוא שואל אותי בתור המשתמש press start to scan. אני לוחץ על start. בסדר, אתם רואים כמו שאפשר לראות, יש פה פאנל המשתמש ויש פה את המצלמה שבעצם היא מצלמת ישירות את האוכל שיש לנו בתוך סיר ששמנו שאנחנו רוצים לבשל, והיא מזהה בעצם שיש לנו פה ביצים, והיא אומרת לי אתה רוצה להתחיל, זה באמת ביצים, או לעשות ריסטארט שזה לא ביצים. אני רוצה ביצים, לכן אני אעשה לה סטארט, והיא אומרת לי זה ייקח לך 480 סקנד, ומתחילה בעצם בבישול. כמו שאתם יכולים לראות, הביצים לאט לאט, המים ירתחו, יעשו לנו ביצים קשות כמו שצריך, בריא. מדובר פה באירוע שחשבנו על הכל, בריאות מעל הכל, בטיחות, עיצוב. אין ספק שחלק גדול מהפרויקט נלקח פה בחשיבה של עיצוב. כמו שאתם רואים, קוקינג. תודה רבה לכולם, שמחנו מאוד להיות חלק.